اسم احتفال إبراهيم غبارية من معاوة، مولودة من معاوة يعني. أنا لا مش متجوزة، أنا متكيفة مع الوضع وماشي يعني، مش مشكلة عندي. تعلمت عدسة ماس بس ما اشتغلتش بهاي اللي تعلمته، لأنه بفترة اللي تعلمت صعب الواحد بكى يسافر ويروح ويجي يعني، لأنه إحنا قرية هنا مثل ما تقول بأمسع شمكم، بكاش في عنا سفريات من جديد، صار عنا يجي باص ويطلع ويجي، الواحد بكاتش تقدر تطلع من البلد يعني، بدها توقف في الدحنة يعني بجوز بدها ساعة ساعتين تأمرك حدا عليها بعرفها ويركبها بالسيارة. عشان هيك أكثرية اللي بالبلد بيشتغلوش، هسا بتلاقي البلد يعني بالنهار فاضي، فيش حدا، كلياتهم برا يعني، أكيد فيش فرص عمل، فيش عنا يعني خالص. بتمنى المجتمع العربي والمجتمع اليهودي يعيش، لأنه بالفترة الأخيرة كل ما يعني بالأكثر بيبعدوا عن بعض، والعنصرية بتزيد وكل هذا يعني. بتمنى انه يعني يصير سلام وانه نتقرب من بعض، لانه مفروض هاي دولتنا يعني، مفروض احنا عايشين مع بعض، ومفروض الواحد يتقبل الثاني عشان نقدر نعيش بهالحياة هاي هون بالدولة. תארו לעצמכם עולם שבו אנו אוכלים המבורגר מבלי להרוג את הפרה, ומכינים מספר רב של שניצלים מתרנגולת אחת בלבד. בעולם כזה לא יהיה סבל מיותר לבעלי החיים, ונוכל לצמצם נזקים סביבתיים רבים. ייצור בשר, המשמעות שלו היא פגיעה הרבה יותר קשה באקוסיסטמות טבעיות, כי על כל קילו בשר שאנחנו רוצים לייצר, השטח שאנחנו צריכים לנקות מיערות ומאקוסיסטמות טבעיות הוא לפחות פי 30 אם לא יותר מהשטח שצריך לייצר לצורך גידול של צמחים. למרות גל של טבעונות שפוקד אותנו, צריכת הבשר העולמית הולכת וגדלה. על כן, פיתוחים מדעיים חדשים בעשור האחרון הביאו את המדענים ליצירת בשר מתרבית של תא שנלקח מחיה. במילים מדעיות, בשר מתורבת. בשר מתורבת זה בשר, כמו כל בשר, זה לא תחליף צמחי, זה בשר אחד לאחד, שדרך הייצור שלו היא שונה לחלוטין מדרך הייצור של הבשר שאנחנו מכירים כיום, משום שהוא לא כרוך בגידול והתעללות בבעלי חיים, אלא מייצרים אותו בתרבית תאים. זה נעשה על ידי זה שלוקחים איזשהו תא מבעל החיים, נותנים לו להתרבות, והתא הזה בסופו של דבר הופך לרקמת השריר, שאותה אנחנו מכירים כבשר. המדען ההולנדי מרק פוסט הצליח ליצור כבר ב-2013 המבורגר מתרבית של פרה. בעקבות ההצלחה פורצת הדרך, העמותה הישראלית לחקלאות מודרנית החלה לפני כשנתיים מחקר הבודק את האפשרות ליצירת שניצל באופן מסחרי מתרבית של תרנגולת. אנחנו רוצים בשר שיהיה כבד, להוציא תאי כבד. אם אנחנו רוצים סטייק עסיסי שמושתת על תאי שריר, פשוט צריך לדעת לקחת את התאים הנכונים. כאשר הטכנולוגיה תתפתח, ואין לי ספק שהיא תתפתח, אפשר יהיה לעשות מניפולציות אינסופיות. אני לא יודע מה זה בשר מתורבת, זה דבר שהוא קורה במעבדות. אני לא יודע מה האינטרנים, זאת אומרת, איזה ממשקי אנרגיה יש שם, אני לא יודע גם מה הוא פולט, אני לא יודע לזה כלום. הפתרון לבעיות האקולוגיות של משק החי, זה צמצום של משק החי ואכילה של מגוון מי הצומח. השאיפה להפוך את תושבי העולם לצמחונים, לטובת הסביבה, אינה ריאלית כרגע. תרבות הצריכה וכוחם של תאגידי הבשר חזקים ממוסר, מזכויות בעלי חיים ואפילו מבריאות הציבור. העובדות מצביעות על צריכת בשר עולמית הולכת וגדלה, ואיתה גידול באוכלוסיית כדור הארץ. נתונים של האום מצביעים כי משק החי אחראי לכ-18% מפליטת גזי החממה, יותר מכלי רכב. בנוסף, כ-80% מהיערות שנקרטים בעולם משמשים לשטחי מרעה. למרות כל זאת, מקבלי ההחלטות בוועידת האקלים האחרונה בפריז נמנעו מלעסוק בנושא. בוועידת פריז התמקדו בנושא של מעבר מדלקים פוסיליים, מנפט, פחם וגז, למעבר לאנרגיות מתחדשות.
ונמנעו מלדבר על נושא כמו משק החי. רצו בוועידת פריז לקבל את התמיכה הציבורית הרחבה ביותר, ולכן העדיפו להתעסק בחשמל של האנשים ובאיך הרכבים שלהם מונעים, שזה לא אכפת לאנשים, מאשר להתעסק בצלחות של אנשים. לא רק בוועידת האקלים בפריז נמנעו מלהביא לתודעת הציבור את ממדי ההרס שגורם משק החי. קשר השתיקה קיים גם בקרב ארגוני הסביבה בארץ ובעולם. כבני אדם, לכולנו יש אינטרס לחיות את החיים שלנו הכי טוב, גם אם אנחנו פעילי סביבה. אם תשאלי כמעט כל פעיל בגרינפיס, על אחת כמה וכמה אם תטפסי יותר גבוה, יגיד לך שכן, ברור שתעשיות הבשר זה אחד הגורמים הכי מזהמים שיש. בשר מתורבת הוא לא קשור אלינו. זה איזשהו משהו טכנולוגי, שאם הוא ייכנס לשוק ואנשים במקום לצרוך בשר יצרכו את זה, אז אוקיי, אז אנשים לא יצרכו בשר מתעשיית משק החי, אלא יצרכו בשר משם. אנחנו מתמקדים בזה שצריך מהחי לעבור יותר לצומח. להבנתי, הסיבה שהם שומרים על זכות השתיקה בעניין הזה, זה פשוט כי הם לא רוצים לעלות על, לדרוך על יבלות של כל מיני כאלה שנותנים להם כסף, אלה גופים שמממנים אותם. ואם אנחנו לא הופכים כולנו לצמחונים וטבעוניים, אני מאמין שהפתרון, לפחות כרגע, מה שנראה כפתרון סביר, זה הפתרון של בשר מתורבת. בבוא היום, בשר מתורבת יאפשר אכילת מוצרים מן החי, מבלי להפוך לטבעוניים, מבלי להרוג את החיות, לאכול אותם מבלי לפגוע בהם, או אם תרצו, ללכת עם ולהרגיש בלי. אצלי בקבוק בתיק. נכנסים למקלחת, מתקלחים, מתרעננים, אחרי 3 שעות, עוד פעם. אני לא מסתדרת כל כך טוב עם החום פה, הוא ממש חם, ואפשר להתעלף וכל זה, אבל בסדר. אני לא, את האמת שאני לא כל כך חושבת על זה, אבל נגיד אמא שלי, כשיצאתי עכשיו מהבית בבוקר, היא אמרה לי, קחי בקבוק מים ותמלי אותו וזה. יש מים כל הזמן, כן. That would be tough. קודם כל הייתי שותה. אחר כך הייתי עושה דברים אחרים. נראה לי שותה בעיקר, לא מבשלת וכאלה. אין דבר כזה, אני לא אשאר בלי מים. כביסה כנראה שלא הייתי עושה. הייתי שוטפת ידיים ובפנים וזה. חוסכים כמה שיותר, נגיד ל... לא יודעת, לא מתקלחים נגיד עם המים האלה. רק לשתות, כל פעם קצת, שלוק קטן. מוותרים על הכל. אני לא הייתי מתמוטדת, אני הייתי חושבת שאני בבית חולים. טובות. אם זה משהו שטוב בכללי למדינת ישראל, אז זה הרבה, כאילו, זה בסדר, זה ראוי לדעתי. הפלסטינאים לא רוצים לשתף פעולה, לוקחים את הכסף שמקבלים, מבזבזים אותו על כל מיני שטויות, ובסוף אומרים שאין להם כלום. הם מקבלים מים מספיק, הם עושים לנו נזקים, ואי אפשר לספק להם את הכל. I don't think that I'm in a position to have a political opinion about it, but you know, Israel is Israel. If they're going to depend on Israel, then they should cooperate better. זה הכל, זה לא המים, זה הכל, זה שליטה. ברגע שאתה שולט, אתה שולט. ברגע שאתה יכול לנווט, אתה מנווט. מצטרפים לזה הרבה אינטרסים. הם צריכים להתקלח, הם צריכים הכל. וכמו שאנחנו, גם הם. גם הם אנשים, גם הם בני אדם. אז אני חושב שצריכים להתחשב הרבה יותר בצרכים שלהם ולתת להם יותר ממה שנותנים להם. זה לא בסדר שיש אנשים שהם בגזע אחר ופשוט מתייחסים אליהם אחרת. כאילו, גם להם מגיע מים, הם מגיע להם כמה שהם צריכים, כאילו, כבני אדם. אני ג'וש קנדלאפט,
אני נגן עוד, מטפל במוזיקה וגם מחנך מוזיקלי. אני גדלתי בבית שהוא מכיל את כל התרבויות, בוא נגיד, לא משנה מה הרקע. ואז עברתי לירושלים. בירושלים היה שם המקום שהתחלתי לחשוב על זה, לראות את השינויים, איך אנשים מתייחסים לאנשים אחרים. ודווקא עם כל הרקע הקשה שיש שם, אנשים ערבים שם מסרבים אפילו לדבר עברית או להפך. ואני לקחתי את העוד שלי והתחלתי להסתובב פשוט איפה שיש מוזיקה. והרגשתי מאוד מאוד מחובר למקומות, דווקא שיש בהם שילוב תרבויות, גם בגלל האהבה שלי במוזיקה שהיא לשלב תרבויות. אני לא יכול לחיות בלי שילוב תרבויות. מבחינה חברתית, המוזיקה היא משהו שהוא לא כל כך מקובל במקומות שהם יותר דתיים. ולאט לאט החזרתי את המוזיקה לחברה שלי, אני הצלחתי להחזיר להם גם באלבום שאני הקלטתי, גם במוזיקה שאני עושה, גם בספר שכתבתי, והספר דווקא התחיל בסיפור של הילדים שהם שברו לי את העוד, ואיך אני לאט לאט החזרתי את זה לקהילה. קרקס רמאלה הציל אותו מאורח חיים אחר, זאת אומרת נתן לו את האפשרות לגדול, לצמוח, מכיוון שהוא בחור מוכשר, אז הוא גם נהיה מדריך בקרקס. הוא ממש עבד עם קבוצה של נדמה לי 30, 40, 50 ילדים ונוער, עם כל מיני בעיות התפתחות למיניהן, והוא באמת הציע איזושהי קרן אור לאותם ילדים. ועכשיו הדבר הזה פשוט לא קיים. הם לא רוצים לדעת, אבל יש המון המון חוסר מידע, חוסר ידיעה, זה דברים שלא מדוברים עליהם. איזושהי ידיעה, עצרו מישהו, מעצר מנהלי, לרוב זה גם לא מופיע. התקשורת הישראלית פחות או יותר מעבירה את הנרטיב של הממשלה. היא מאוד מסננת. אם מי שרוצה באמת לדעת, אין לו מה לחפש בתקשורת הישראלית. קודם כל, אזרח ממוצע רק שומע שעצרו מישהו, הוא כבר חושב שיש משהו. רחמים על הנבלות האלה שהורגים אותם בערבייה הזאת שבכנסת, מה שהיא רוצה היא אומרת. הוא לא נבלה. אין ערבי טוב. ערבי טוב, ערבי מת. אני חושבת ככה. זה לא גזענות. זה לא גזענות. אני חושבת ככה. אני רוצה לישון בשקט. מי שמדבר על פיוס ושלום הוא סוג של איום על המצב הנוכחי. מדינת ישראל ממשיכה להפקיר את בני העדה, את הצעירים שלנו. היא הפקירה את יוסף. פרקליטות המדינה החליטה לסגור את התיק. החליטה לסגור את התיק שכל הדברים וכל האמצעים מראים שיוסף הוא קורבן! הוא קורבן לאלימות משטרתית! יוסף הוא סמל! הוא סמל לכל אותם נערים ובני נוער שלנו שכל יום הם מוכים על ידי שוטרים! Yeah!
המחאה הזאת היא של כל עם ישראל, של כל אחד, אשכנזים, מרוקאים, טיפולטיים, בוחרים, כולם. כי אלימות כולם נתקלים בה מצד המשטרה. חיי אדם מול החלטות
אני דוקטור סובחה אבו עבד, אני סגן מנהל חטיבה כירורגית בבית חולים איכילוב. אני מנהל היחידה לטיפול כירורגי בהשמנת יתר בבית החולים. אני במקור מכפר מסר שבאזור ואדי ערה. סיימתי את לימודי הרפואה באוניברסיטה העברית בירושלים, את הסטאז' עשיתי ברמב"ם. עיקר החיים שלי הם סביב העבודה, אני בעצם עובד קרוב ל-16-17 שעות ביום, אז הרבה זמן לא נותר לי, אבל כמובן שיש גם חיי חברה, יש לנו לא מעט חברים, לאו דווקא ערבים, חברים ביפו. מדי פעם אני שומע על אירועים גזעניים כנגד אנשי צוות רפואה, אם זה בדרג של כוח עזר, אחים, אחיות, אפילו רופאים במספר מרכזים. אני חושב שזו תופעה שצריך למגר אותה. אנחנו כאן אנשי רפואה שבאים לעזור ולסייע ולעזור לאנשים להחלים ולחזור הביתה בשלום. ואסור שנהיה למטרה לתוקפנות מפני כל מיני גורמים לא אנושיים.